איך בסוף כל יום כמו חלום את מתגלה פתאום אליי ואיך יודעת ללטף בית הכאב ואיך פתאום שפתיים מנשקות צוואר ונשימה לוחשת זו שמתגלה ומגלה את אלותיי אני עולה לירושלים למסיבה מבמית אני הולך לרחוץ ידיים בביצה מקומית אני אשים פתק או שניים בחומה האלוהימית אבל לא לשם שמיים אלא לשם הגשמה עצמית אני אוביל עידודים של נוער במלחמה הקיומית יכתבו עליי בדואר אני אכתוב להם את שמי להסיר בבית הסוהר לחולה סופנית אבל לא בשם התואר אלא בשם הגשמה עצמית זו אישה פעם אמרה לי שבכלל זה לא כדאי לי אבל מה היא מבינה אני עוד שנייה נוגע תשמור את החלומות לעצמך בלילות שתוכל להתעורר אחרת תשתגע מחיאות כפיים לניב ולמיכל! תשמעי, עברת מהנבחרת של אביב, ישר לנבחרת של מוש, והחלטת לבצע שיר שלו, בבחירה אמיצה, למה דווקא השיר הזה? השיר הזה זה שיר שאני אוהבת אותו מהרגע שהוא יצא לרדיו. עם השנים שעברו, גם נוסף לי... חלק ממני אליו, ואז הצלחתי גם להתחבר באמת למה שהולך שם. רציתי לבצע אותו מתחילת התוכנית, ועכשיו הייתה לי הזדמנות, אז אמרתי למה לא. אוקיי, כל הכבוד למיכל. ניב. מה קורה? מה העניינים? מצוין. אתה, אופה, אתה מדבר. כן, אני מדבר. תשמע, זה חדש לי, איזה יופי. לא, תשמע, הוא באודישנים הוא לא הוציא מילה, זה כבר... לאט לאט, אנחנו עובדים על זה. כל פעם זה יהיה עוד משפט ועוד משפט. אוקיי. אז בוא נחפור אנחנו קצת, אה? בוא נעשה איזה חפירה. מיכל, ביצוע שלך מאוד מתוק ויפה, ואת מקסימה, ובאמת כיף לראות אותך על הבמה. תודה. אבל אני חושב שניב... הוא הזמר הכי טוב שיש לך בנבחרת. וואו, תודה רבה. אלה, שלומי, אלה. והוא אחד הזמרים הטובים בכלל ב-The Voice. הוא פשוט... אין מה לעשות. אוקיי, שלומי נחוץ. By far. אה, אביב? מה? By far. By far. זה באנגלית. תשמע, מיכל, אתה אצלי. אני מאוד מאוד אוהב שהיא שרה. את שרה מצוין בעיניי. ניב עדיין, זה לא קורה לי עם זה הרבה. אתה נראה לי בחור מקסים. אני הייתי הולך עם מיכל. תודה. אוקיי. חילוקי דעות בין אביב לשלומי לגבי מי להמשיך. שרית, תפתרי את החילוק דעות הזה. אני אעשה את זה קצר וקולע. היום ניב עשה לי את זה יותר. אני מרגישה שהוא פורח בנבחרת שלך. השיר הזה עשה לך טוב. תודה רבה. אני איתך. מוש, חזרנו אליך. אני אתחיל עם מיכל, אני מהתחלה אהבתי אותך. מהרגע הראשון שהגעת ל-The Voice,
ותמיד דיבר אליי, הפולק שיש לך ביד והשירה מאוד מאוד מדויקת, אני מאוד מאוד אוהב את זה. אני וניב עושים דרך, רצינית מאוד. שומעים. אני באמת מאמין באיכויות שלך. אני מאמין שגם כן יש הדברים שעוד אנחנו נגלה. ובין אם תישאר ובין אם לא. תודה. זהו, עכשיו אני אצא לחופש. תהנה, תרגיש על חוף הים, תסתלבט קצת, קח לך כמה דקות. הפסקת פרסומות, ואז משה החליט, מיכל, אוניב, מי ממשיך לשלב ההופעות החיות? כבר חוזרים. מוש, שניהם זמרים טובים, אבל רק עם אחד או אחת אתה יכול להמשיך לשלב ההופעות החיות. מי ייקח אותך יותר רחוק בתוכנית? עם מי אתה רוצה להמשיך? זה הרגע להחליט. טוב, זה מורכב. צד אחד, יש לי פה דרך. ומוזיקאי שאני מאוד סקרן אותי לאן זה יכול להגיע. מצד שני, רוב הזמרים שאני הכי אוהב, את חייבת להבין, שאני שומע בבית, נשמעים מאוד כמוך. אבל באת לפה לעבוד, מוש. אתה צריך לעשות עבודה. אני מאוד מאוד אוהב את מה שאת עושה, ואני מאמין בך אמונה גדולה, אבל אני חייב להמשיך ללכת עם ניב. אוקיי! אז ניב! אתה ממשיך עם מוש לשלב ההופעות החיות. ושם, לא רק תשיר, גם תדבר. אולי תכתוב אפילו ספר. לך יום כפיים, יוני! שלום לכם גולשי דה וויס היקרים. אם אתם רוצים לצפות בקטעים נוספים, לחצו כאן למטה וירשמו לערוץ שלנו.